בד. מה? בד. מה בד? בד. מה בת? בד. יש לך חברה? כן. איך קוראים לה? תהילה. תהילה. אתה לא רוצה חברה אחרת? לא, רק את תהילה. רק את תהילה, הבנתי. ומה מה עשית היום בגן? של חנוכה? כן? הדלקנו נורות וחיבו אותם. מי חיבה אותם? אבא שלי. למה הוא חיבה? אסור לכבות נרות של חנוכה. לא, הוא חיבק ככה. הוא חיבק ככה. והוא דפק על התופים. על התופים? כן? ואתה ישרת ורקדת? לא. למה? למה? הייתי אני הייתי... מה? תדבר, תסתכל עליי. אני הייתי... אני לא רציתי לחכות. התביישתי. התביישת? כן. מה, אתה ביישן? כן. אתה לא ביישן. תראי לי. מה אני אראה לך? איך אני יכולה להראות לך אותך? אתה רואה? רק ככה, אחר כך אני אראה לך. אז מה אתה רוצה שאני אכין לך עכשיו? שוקו. שוקו טעים או שוקו לא טעים? שוקו לא טעים. לא טעים? לא. אבל איך תשתה אותו אם הוא לא טעים? הוא לא טעים. טוב, אז אני אכין לך שוקו לא טעים. אתה רוצה לאכול? לא. למה? כן. מה? כן. מה? כן. מה אתה רוצה? חביתה עם ביצה. חביתה עם ביצה? כן. יוד, מבולבלי אתה. מי אוהב אותך הכי הרבה בעולם? מעיין חמודי. ומי החיים שלי? עמית. מי נסיך שלי? עמית. מי אהבת חיי? עמית. מי שלי? עמית. ותביא לי נשיקה. נו. יאללה, תגיד ביי. ביי ביי. נשיקה באוויר.